עוד זהו די, דומה מנוע, להוציא מהסוויץ' והוציא החוצה מהזחל. יאללה בן ג'ו, היינו פה, למה אמסלם יושב לי על הראש, אנחנו זזים, עכשיו תקשיב, יש לנו הרבה עבודה היום. יאללה. טוב. אני צריך עכשיו רק שתסביר לי מה הגבולות גזרה שלנו, איפה עושים, לאן להביא את הדחקורים. כל מה שאתה רואה פה, אתה רואה את השטח הישר הזה. כן. כזה, מחליקים עד לצד השני. מחברים לחניון של העמוד, חוץ מהעמוד, זה הדגל נשאר עליו. נכון. סגור. עד לצד השני, חניון הרכבת הקלה, שהכל יהיה חניון. אין בעיה. טוב, בן ג'ו, אתה שמעת מה המנכ״ל אמר, אנחנו משטחים פה. תגיד לי, אתה שפוי בדעתך? מה? אתה נורמלי? אתה יודע מה זה המקום הזה? אתה יודע איפה אתה נמצא? אני מביא לך את המערבל. המקום הזה הוא מורשת צבאית, הוא מסורת יהודית, על מה אתה מדבר? זה גבעת... מה אתה מדבר? מה אתה? פה זה גבעת התחמושת. מלחמת ששת הימים, אתה שמעת איזה קרב היה פה? אתה יודע מבחינה היסטורית מה המקום הזה אומר? תגיד לי. אתה יודע שלפני מלחמת ששת הימים גבעת התחמושת הוא היה מקום נפרד מירושלים, לא כמו היום זה חלק אחד מירושלים. בנג'ו, המקום הזה היה מקום אסטרטגי, לא, תקשיב לי. לא, אבל אין לי זמן לכל הסיפורים האלה. אין לך זמן לזה. יש לנו לוח זמנים. תקשיב, יש משהו יותר חשוב מהלו"ז שלך, ומשהו יותר חשוב זה שתדע קצת מסורת יהודית ומה קרה פה. בוא, תספר לי על המסורת היהודית. המקום הזה לפני שהוא היה חלק מירושלים, הוא חיבר, הוא היה מקום מאוד אסטרטגי וחשוב. עכשיו, הירדנים היו פה והם ביצרו את כל האזור. עכשיו, אנחנו היינו חייבים לפתוח את המקום הזה כדי שתהיה גישה לירושלים. אתה מדבר על מלחמת ששת הימים? מלחמת ששת הימים, הקרב על גבעת התחמושת. חטיבה 55. חטיבה 55 של הצנחנים. אני רוצה שתראה לי את זה משם. בוא תקשיב, נו, מה אתה? כוחות של צנחנים, חטיבה 55 ושריון ותותחנים וחיל אוויר. טוב, בעובי הלילה, הם התחילו לפרוץ את הגדרות ולהתגנב פנימה דרך התעלות. מהר מאוד הירדנים, הם הבחינו בהם והקרב היה מאוד קשה. כדי להתגנב פנימה... אחד החיילים היה צריך להוציא את הראש החוצה. הפיצ'ו תיזהר! חששתי שהירדנים יזרקו רימונים נוספים. אתה מבין איזה אומץ היה לחיילים שלנו? הם ידעו שהם מסגנים את עצמם בשביל לפלס את הדרך פנימה. אבל גם כשהם הגיעו לשם, הירדנים עוד התבצרו בתוך הבונקר. הם זרקו מתוכו רימונים, זרקו פצצות מרגמה, והקרב היה רחוק מלהסתיים. בכוחות שלא יאמנו, הם המשיכו ונלחמו באומץ בהקשנות גם שם. זה היה אחד הקרבות הכי קשים של צה"ל, אבל אנחנו צלחנו אותו. מאז אותו קרב מפורסם, הדרך לירושלים הייתה פתוחה, בזכות העוז והאומץ שלהם. איזה קרב! אתה מבין? אופה! תגיד לי, בנג'ו. נו? מה, וכל זה? בשביל שיר? מה בשביל שיר? כל זה בשביל ירושלים היפהפייה שנוכל לחיות בה ולגור בה בשקט ובאהבה. יאללה, שכנעת אותי. אה? נחזור הביתה, בוא. נחזור לטנק, אני צריך לאסוף את אילנית. יאללה, בוא. תן יד. בוא.